jam, pump it up while your feet are stumping. And the jam is pumping, look ahead, the crowd is jumping. Pump it up a little more, get the party going on the dance floor. See, cause that's where the party's at, and you find out if you do that. מאמי, קום רגע. מה, אמור, אני ישן, מה את רוצה? אני לא מצליחה להירדם. מה, אמור, את רוצה שנבטל את הכל, בגלל זה את לא נרדמת? מה פתאום, בחלומות שלך? מה עם הסרט חתונה? מי יעשה לנו סרט חתונה? לא יודע, אמור, בטח החברים יעשו, מה את דואגת? לא, הם לא יעשו, אתה מכיר אותם. נו ליאור, מה נעשה? שום דבר, אמור, יהיה בסדר, מה את דואגת? לא יהיה בסדר. אנחנו נעשה סרט בעצמנו, קום. מה סרט לעצמנו? אמור, פדיחה, מה נסגר איתך? אל תדאג, אף אחד לא ידע שזה אנחנו. מה? שלום, שלום. שלום סבתא, אנחנו חברים של מור וליאור. נעים מאוד. אתם באמת רוצים לעשות עליהם סרט? כן, משהו בקטנה כזה, רק לרעיין ולשאול כמה שאלות. בסדר גמור, אבל אני לא כל כך מכירה את ליאור. אנחנו כבר נגיד לך מה לעשות שלי. אז כמה זמן הם ביחד? כמה זמן הם היו ביחד? 5 שנים. 5 שנים? אברוך. וכבר רק עכשיו מתחתנים? אצלנו זה היה דייט אחד, והיה חתונה. נכון. אני תמיד אומר לליאור, היית צריך לטוס עד אוסטרליה בשביל לתפוס מושבניקית פולניה? אמרתי לך להפסיק להגיד את זה, הם לא אוהבים את זה. תורידו את זה, הם לא אוהבים את זה. תכף תגידי לי גם לא להגיד שהוא נסע ללמוד בירושלים בגללה. תשמעו, זה לא נכון. הוא היה יכול גם ללמוד בבאר שבע. באמת כאילו. באמת. זהו, הם סיימו את התואר. וואלה, מה עם ההמשך? מצוקת הדיור? אמרנו, נזרוק להם פה איזה מלונה, שיהיה להם איפה לגור. לא, מכולה. מכולה, זה מה שהתכוונתי, העיקר שיהיה להם איפה לגור. אנחנו מאוד שמחים שבאו לגור פה לידינו בחצר, כל המשפחה ביחד. אז מה לספר עליהם? את הקטעים המלוכלכים או את הקטעים האשכנזיים? ספרי להם איך הוא יציע לנישואים. עזבי, זה יבש. תכלס. אתם רוצים סרט עם פלפל, לא? כן, בטח, ברור. טוב, אין לי משהו. מה הכיוון של הסרט? כי גם אנחנו מכינות. באמת? כן, לא משהו מושקע מדי סתם, אבל צריך לעשות. אז מה אתם עושים? רעיונות? מאיזה צד אתם בכלל? אולי אפשר לשלב את שני הדברים ביחד, כי כבר התחלנו לחשוב מה לכתוב. זה שיר של פרל, אתם מכירים? הפי? זה טאנה, נאנה. זה בכלל לא השיר הזה, זה שיר אחר לגמרי. נכון, התבלבלתי. אז רגע, איך זה הולך? זה הולך ככה. זה קטע פסיכי, תקשיבו טוב. מור וליאור, זה עושה לי טוב. כאילו בחול בקטע מעשי. זה האמת שרק בארץ זה נהיה רשמי. זה לא הפלום, הם מתחתנים היום וזה כבר די צפוי. זה לא הפלום, 5 שנים מתחממים.
עכשיו, קלטי את הבר. וואי וואי וואי, וואו לרקוד. חכה שנייה, קלטי את הביט. זה עולה. וואו טירוף זה. קדימה ילד, תנו לכם לזרום חופשי ושלא יהיו דאגות. קדימה ילד, תנו לכם שנים יפות כי אין כמו ליהנות. קדימה ילד, לשמור ילדה בכורה זאת לא סיבה ללחצים. קדימה ילד, תנסו למשוך את הזמן, מתפתחים מסומנים. קדימה ילד, לא, לא, מה פתאום? כאן ממש לא לוחצים. רק תדעו שאנחנו כבר מאוד בשלים. ואתם בטח רוצים להיות הורים צעירים. יש לכם כמה ימים, כי ברזים תכף נסגרים. Bring me down, can't none bring me down. The love is too high to bring me down. Can't none bring me down. I said, clap along if you feel like a room without a roof. Clap along if you feel like happiness is the truth. Clap along if you know what happiness is to you. תראו אמור, אין לך מה לדאוג, תסמכי עליי, אמרתי לך. צודק, מה שתגיד, לילה טוב. Clap along if you feel like happiness